ברגע שהודיעו בתקשורת שיש אפשרות כאילו להקפיא את המשכנתא, אז זה מה שעשיתי, כי אין מצב שיש לי אפשרות כלכלית לעמוד בזה. אז לא הייתה לי ברירה, עשיתי. רחל היא אם יחידנית לשלושה ילדים, מתגוררת בלוד ועובדת בנתב"ג. היא וחבריה לעבודה היו הראשונים שהוצאו לחל"ת מתחילת המשבר. בינואר יתחיל לרדת כל הקטע הזה של המשכנתא, אני גם אשלם מן הסתם על החוב, כאילו על מה, כל מה שצפרתי שלא שילמתי. וזו אחת גם הסיבות שגם פניתי לפעמונים. גם אמיל פוזיילוב, בעליה של חברת שמירה וניקיון, כמו רבים אחרים, חווה ירידה בהכנסות בעקבות הקורונה ונאלץ להקפיא הלוואות כדי להתמודד עם ההוצאות שנותרו בעינן. אני לא יודע איך לעמוד בכל ההתחייבויות האלה. אנחנו חייבים שיקפיאו לנו את זה עד שהמשק יחזור לקדמותו. בבנק ישראל גיבשו תוכנית ייעודית להקפאת הלוואות בדיור ועסקים, והיא הוארכה מאז בשלוש פעימות. עכשיו לקראת סוף דצמבר התוכנית מסתיימת. זה לא איזשהו מכתב שאתה מקבל מסודר בעוד שבועיים, בעוד חודש, בעוד חודשיים, עליך לעמוד בהחזר הלוואות ובסכום כזה וכזה. תבין? לא מכינים אותך. זאת אומרת, מעמידים אותך שבתאריך כזה וכזה אתה צריך לעמוד. זה נורא קשה. הייתה באמת תחושה בציבור שמדובר באיזושהי הטבה, שכרגע הבנקים מאפשרים לא לשלם את המשכנתא, ולא הייתה הפנמה שלדבר הזה יש עלויות. כל חודש שאני לא משלם את המשכנתא, יתרת החוב שלי גדלה. גיל חתמת אפילו לא בדקתי כאילו מבחינה חוקתית וכמה ריבית וכל זה. כאילו מבחינתי זה הקרש ההצלה שלי, זאת אומרת בכל מצב. לא שאלת אותם? מה אני אשאל? ואם יגידו לי 10 ויגידו לי 20%, כאילו מה? אז כאילו, אז מה אני אגיד להם לא? לפי הנתונים בחודש אוקטובר האחרון 13% מהמשכנתאות הוקפאו. בשיא הגל הראשון, בחודשים מרס-אפריל, שיעור ההלוואות שהוקפאו עמד על כ-25% מכלל הלוואות הדיור. רק לשם השוואה, בתקופה שלפני הקורונה הוקפאו 3% בלבד. בתחילת שנת 2021, אלפי ישראלים שהקפיאו את ההלוואה הצטרכו להתמודד מחדש עם החזר חודשי של אלפי שקלים, בלי שחל שינוי במצבם הכלכלי. בבנק ישראל כבר עובדים על תוכנית חדשה. בנק ישראל מתחיל ללכת מתוכנית שהיא ממש שחור ולבן, להקפיא או לא להקפיא, לתוכנית יותר דיפרנציאלית, שבאמת תטפל יותר באנשים שנפגעו מול האנשים שאולי אמרו, אוקיי, אפשר להקפיא, אז בוא נקפיא. הציבור יכול בעצם לפרוס את החוב, לנצל את הריביות הנמוכות, להוריד את ההחזרים ולהתמודד עם כל הדבר הזה שנקרא קורונה. בינואר הקרוב נראה לי ש... הרבה אנשים נכנסים ללא נודע, אז המחשבות כבר רצות. אני מחפשת לעצמך אופציות. האופציה היחידה שיש לי, כאילו, זה למכור את הבית. אין לך איזה שהן תקוות שאולי הבנק יבוא לקראתך? לא, לא נראה לי, לא. בחודש הבא, שתוכנית ההלוואה הולכת להסתיים, אנחנו רואים את עצמנו בברוך מאוד מאוד עמוק. ואנחנו שוברים את הראש, מה לעשות? שוברים את הראש. אני מאמין שהמדינה תבוא לקראתנו.